אנחנו נציגות ועדת היגוי מוזיקה, ואני נועה. אני רוני. יש לכם תפקיד חשוב בוועדת היגוי מוזיקה. אצלנו כבר 4 שנים בוועדה. 4 שנים. אני יושבת ראש. אני סגנית. בעצם בוועדת היגוי מוזיקה אנחנו מרגישות שאנחנו יכולות לבטא את עצמנו, ובעצם להחליט על דברים שהם כאילו נראים נורא חשובים, וזה מרגיש לנו נורא, כאילו אנחנו מייצגות את התלמידים בעצם, ואנחנו מצליחות לשתף את התלמידים בכל מה שקורה בנושא המוזיקה בבית ספר. ואנחנו בעצם כל רעיון שחן מביאה לנו, אנחנו ישר רוצות לעזור לה, ואתם עוזרות, ותורמות, ותודה, תודה. זאת שחר ואני ליאור, ואנחנו 4 שנים בוועדה, ולא מוותרות, ואני לא מוותרת עליכם. אנחנו לפני שנה, יש תפקיד ממש חשוב בוועדה, שזה יושב ראש. שנה שעברה אנחנו היינו סגניות, והרגשנו שאנחנו חלק מאוד גדול בוועדה. ושייכות תורמות. אתם גם שייכות בתוך הוועדה לפרויקטים רציניים כמו ועדת גישור. ועדת גישור, כן. יש ועדת ביקורת, שאנחנו בעצם עוברים בשיעורים, בשיעורי הנתינה, ורואים במה אפשר לעזור ואיך אפשר לקדם. ומה זה ועדת גישור? ועדת גישור זה בעצם כל מי שמפריע בשיעורים, אנחנו באים ועוזרים לו לשפר את ההתנהגות שלו, ככה שבשיעורים הבאים לא יקרה אותו דבר, וגם הוא ישתפר בהתנהגות שלו כלפי המורים למוזיקה. היא בעצם פועלת עם ועדת הביקורת, שוועדת הביקורת מעבירה לוועדת גישור את מה שקורה בשיעור. אנחנו בוועדת ביקורת, וזה ילדים בשביל ילדים. מה זאת אומרת ילדים בשביל ילדים? אנחנו עוזרים להם. אנחנו מקשיבים להם ורושמים את כל הדברים שהם עושים, איך הם מתנהגים, ואם יש מקום לשיפור אז משפרים. ואז אנחנו מדברים עם המורה והוא אומר לנו אם הם עשו משהו לא בסדר, ואם הם עשו משהו לא בסדר אנחנו מפנים את זה לכם ואז מדברים עליהם. הרגשתם שפתרתם בעיות עם ילדים? שילדים התקדמו והיו שבעי רצון, גם המורים? כן. כל הכבוד לכם, כל הכבוד. אני אומר, זה ניר, טל ועומר, ואנחנו עוזרים לאב הבית שלנו חובב בהפעלת המערכת במפגשי הבוקר בבית הספר ובטקסים רבים. אנחנו מאוד נהנים מהתפקיד וכיף לנו לתרום ולעזור. אני חושבת שבלעדיכם מפגשי הבוקר היו נראים לגמרי אחרת, כי אתם אחראים, אתם מגיעים לפני כולם, אתם עושים את העבודה שלכם בשקט, גם לפני וגם אחרי, ואני חושבת שלמדתם דרך התפקיד כאן, מה זה אחריות, מה זה נתינה, ואתם עושים את זה ממש בשמחה, ואני מאוד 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 מעריכה אתכם, כל הכבוד. שלום, אני דוב. בשנה הראשונה שלי בוועדה. באיזה כיתה אתה? אני בכיתה ג' 2. אני כיתה ג' 2 ובוועדת גישור. אתה מרגיש שאתה תורם בוועדת גישור, שיש שם ילדים גדולים וזה, ואתה צעיר בג' 2 ורק התקבלת. אתה מרגיש שאתה תורם? כן. כן, אני חושבת שאתה ילד מאוד רציני, ואתה תורם, ואתה מוסיף לנו המון, וזה לא שאלה של גיל. יש לי גם עזרה מאמא שלי, כי היא מגשרת אמיתית. ולמדת לגשר. היא גם הסבירה לי הרבה. יופי, כל הכבוד לך. בהצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה להגיד כאן תודה לכל הילדים המקסימים האלה, שכל ילד וילד שנמצא כאן בוועדת היגוי מוזיקה תורם ונתרם, מפתח ומתפתח. אני רוצה להגיד תודה לכל הילדים המקסימים האלה, שאני אוהבת אותם, ואני מקווה שאולי הם גם אוהבים אותי, ואני רוצה לומר שיש ועדות שלא הזכרנו, לכל ילד וילד יש כאן תפקיד והוא אחראי, והוא תורם, והוא מוסיף, ויש לנו כל כך הרבה רעיונות, שכל הזמן אנחנו משפרים. רצה כאן עוד מישהו להוסיף משהו. חני המורה אהובה עלינו וכיף להיות כאן כשאת מנהלת אותה. נכון. תודה, אני לא מרגישה מנהלת, אני מרגישה יחד איתכם.
אנחנו בוועדת היגוי מוזיקה שנתיים ואנחנו נהנות רק לעשות את זה ואנחנו תורמות לילדים שצריכים עזרה בנגינה. אנחנו עושות פעילויות שמסמלות לילדים כמה כיף זה להיות בית ספר מוזיקלי. תודה. ואני דניאל. תודה. אני רוצה להציג בפניכם פרויקט שנקרא חונכות מוזיקלית, שבה חונכות ילדים עוזרים לילדים בנגינה בשפה הילדית שלהם, מלמדים אותם מקצבים, צלילים, כל ילד מקבל ממני הכוונה איך ללמד. אז נמצאים כאן חונך וחניך. מי החניך? מי החונך? אני חונך. חזק. אופק הוא החונך שלי, ואני מרגישה שמאז שהתחלנו את החונכות אני הרבה יותר מתקדמת בחצוצרה ויותר קל לי, ואני רוצה להגיד תודה לאופק. וכל קריאת בוקר אנחנו הולכים ואז אני שואלת אותה במה היא מתקשה ואז היא אומרת לי ואז אנחנו חוזרים על החום. נהדר, ואתה תורם ומי שתורם גם נתרם. טל. אני ואח שלי מלמדים בחצוצרה ואני אוהב מאוד לעזור לילדים שקשה להם. ואני חייבת להגיד שאתה גם מצליח מאוד. יש איתך מורה שנמצא בתוכך, שאתה מה זה מצליח, אתה רגיש ואתה תורם מאוד, כל הכבוד. יונתן. אני ועומר עזרנו לשני ילדים שמאוד... שני ילדים, כן. שני ילדים שמאוד קשור בנגינה, ואנחנו ניסינו לעזור להם, אבל... ואנחנו לימדנו אותם מכתבים ואת השם שהם בעצם היו צריכים ללמוד. יופי. עומר? כן, אני אומר, ונורא עזרנו להם להתקדם, ללמוד, וכל קריאת בוקר נפגשנו להתאמן בכלי שאנחנו מנגנים וגם הם מנגנים באותו כלי, ועזרנו להם להבין יותר, והם אמרו לנו שגם הם מצליחים יותר עכשיו. כל הכבוד. דור. שלום, אני דור, אני כבר 4 שנים בוועדה. 4 שנים? 4 שנים בוועדה. אני מרגיש מאוד שהוועדה הזכה את התכונות במוח, היא פתחה לי את הקופסה כדי לחשוב מחוץ לקופסה על הרבה דברים. יצירתי? כן, יצירתי. להיות יצירתיות, זה גם שיפרה את הביטחון העצמי, אז זה... והיום אתה מנגן בגיטרה? כן, אני מנגן בגיטרה. והולך מגמת מוזיקה. כל הכבוד. אני מאחלת לך בהצלחה, אני מרגישה שעשינו דרך ארוכה. סער, את יש לך תפקיד בוועדת היגוי מוזיקה שנקראת ועדת יום הולדת. כן, בוועדת יום הולדת אנחנו חוגגים לילדים מהולדת. כל כמה חודשים. ונורא כיף לנו. שומרים על שמחה. תודה רבה. שמי? שמי אייקו, ואני בוועדת היגוי מוזיקה, ואני נהנית. יופי, תודה. אני רותם, ואני בכיתה ז' 2, ואני בוועדת היגוי מוזיקה כבר 2. אני מרגישה שאני נורא תורמת, וזה גם נורא כיף לי להיות בוועדת היגוי מוזיקה, ואני רוצה להגיד תודה לכם שכל פעם שיש לי בעיה בנגינה היא תמיד עוזרת לי. יופי, אני שמחה, תודה. שמי נועה שנר ואני חדשה והגעתי לבית ספר דקל רק השנה והתחלתי להשתתף בוועדת היגוי מוזיקה ואני חושבת שאני מאוד תורמת ובנוסף גם חן ביקשה ממני שאני אעזור לתלמידות מהכיתה שלי חונכות, לקרוא תווים ועכשיו כל בוקר אני עובדת איתן בחוץ ואני עוזרת להם לקרוא את התווים ולתרגל. נפלא, ואת עושה את עבודתך נהדרת. תודה. אני גאה בך, תודה רבה. תודה.